פרקל מקיבוץ מעגן מיכאל, 158 של כספית. ואיפה אח שלי? בלי אח שלי אני לא יכולה לזוז, כפרה עליו, פון. פון, איפה אתה כפרה? יפתח אמיר, פון. יאללה, הנה, הגיע אחי הצעיר יהודה, אם אתה שומע, אתה יודע, פון, קוראים לו פון. אני הדס אמיר פרנקל מקיבוץ מעגן מיכאל, 158 של כספית, שחקנית מבחרת ישראל לשעבר. בכדורסל, לא בפינפונג שולחן, בכדורסל, אני אלופת העולם בהכי צלפית בעולם, 30-40 נקודות, ואומרים שאני דומה לציפי שביט, שלוש טיפות מים, ואני מתארת ציפי לב, אבל אני מקווה שאני רק יותר, קצת יותר נעה ממך. אני שמי יפתח, קוראים לי פון, אבל האמת, אני מורה למתמטיקה עכשיו, בחצי משרה. משוגע, לא הבנתי עוד איך הוא הלך להיות מורה. אני לא יודע איך התלמידים שיקבלו, שמורה שלהם, הופיע בתוכנית ריאליטי. אם כבר תוכנית ריאליטי, אז המרוץ למיליון. רק המרוץ למיליון. ואם נקבל גם מיליון שקל, אז מה טוב. נעזור לאח שלנו הצעיר. חוץ מזה לוחץ עליי, אין לי ברירה, מה אני יכול להגיע? אני לא יכול להגיד לו. אין, הוא שבוי שלי, אני מושכת אותו לכל מה שאני רוצה בעולם, כי הוא היחידי שלי בעולם. אתה יודע מה זה, להיות את החודש? הלוואי אמן חודש, הלוואי אמן חודש, הלוואי חודש. תראה מה זה להיות איתה דקה. יאללה, תעוף ממני כבר, אני נשברת עליי אחרי 30 שניות אולי.